אוקיי, חברים, חברות, תודה שאתם מצטרפים לעוד סרטון, אנחנו ב-14.9.2020. ככה, אז מה שאני רוצה לעשות בסרטון הזה, אני רוצה לדבר קצת על הסרטון הקודם שעשיתי על אסף מרציאנו, אמיתי או הונאה. נדבר בכמה דברים קצרים, הבחור הגיב לי ואחרי זה מחק, נדבר על זה בקצרה. אחרי זה נעבור קצת לתיק שלנו. כן, אנחנו מזננקים קדימה היום עם 1.5% העלייה היום, נדבר על זה תכף. אז ככה, אז לפני שאני מתחיל, אם אתם לא רשומים, תירשמו, תעשו לייק, תפעילו את הפעמון, חברים. חוץ מזה, מה אתם אומרים על החולצה האדומה שלי? מטורפת, כן. אוקיי, מקווה שאתם שומעים אותי טוב, יש לי קצת עניין עם המיקרופון. אוקיי, אז תגידו לי, תעדכנו אותי לגבי המיקרופון. אוקיי. בואו נתחיל עם הסרטון הקודם שעשיתי. שימו לב, אסף מרציאנו, אמיתי או הונאה. אוקיי, אז ככה. אני עשיתי סקירה על הדף של אסף ועל האינסטגרם שלו. כן, בואו נדבר. כנראה שהוא נפגע מזה או משהו כזה. שמיעו. אדם ששם את עצמו בתור מוצר באינטרנט ומוכר את הלייפסטייל שלו ומוכר את השירים שלו, ואז הוא מנסה לשווק קורסים בשוק ההון. חברים, הוא צריך לדעת לקבל ביקורת, הוא צריך לדעת לקבל סקירות, והוא צריך לקבל את זה בכיף. אז ככה, אז בואו נדבר על מה שהוא עשה. שימו לב. אז ככה, אז אסף איים בתביעה של 50,000 ש"ח נגדי, עניתי לו שיש לי עורך דין, והוא פשוט מחק את כל ההתכתבות. אגב, יש לי צילום של כל ההתכתבות הזאת. אפשר אפילו לראות את זה פה. שימו לב, אתה מודע לזה שיש חוק של תביעת דיבה באינטרנט ללא הוכחות נזק, בסך 50,000 ש"ח. אתה מציג פה דברים בצורה כזאת וכזאת. הוא צריך לדעת לקבל ביקורת, אם הוא שם את עצמו בתור מוצר באינטרנט והוא משווק את עצמו, דרך אגב, שימו לב, הוא משווק את עצמו, כן, אי אפשר לטעות פה, אי אפשר לטעות, הוא לא משווק את הקורס, הוא משווק את עצמו, שימו לב, יזם צעיר, פורץ דרך, הכל טוב, הכל בסדר גמור, הוא צריך לדעת לקבל ביקורת, סקירה, ככה זה, חברים, ברגע שאתם שמים את עצמכם בפרונט, אתם צריכים לדעת לקבל ביקורת, והוא הולך לקבל עוד הרבה הרבה סקירות, והמון המון ביקורות, בתור אדם כזה. אוקיי, משהו שהוא צריך לעשות, זה ללמוד מהדר השוח, לקבל את זה בכיף, ואפילו להשתמש בזה, כמשהו שהוא יכול לפרסם. אוקיי, הדבר השני, לגבי אסף, הוא תירץ באין סוף תירוצים, את הסקירה שלי, פשוט רשם רשימה של 10 דברים, הוא מחק את זה כי הוא הבין שהוא עשה טעות. הוא קצת נלחץ כנראה. הדבר השלישי, שימו לב, את זה כבר אמרתי, אסף מוכר את עצמו בתור המוצר, הוא טוען שלא, ולכן הוא הולך לקבל עוד הרבה ביקורות והרבה סקירות, וזה בסך הכל בסדר. אגב, זה גם יכול להטיב עמו, כי בסך הכל הוא נכנס לתודעה של האנשים ככה. ראו מקרה הדר השוח משתמש בטענות נגדו ככלי לפרסום. אוקיי? ארבע, אני אמשיך לזכור מוצרים בתחום הכסף, שוק ההון ומניות. כן, חברים, על זה הערוץ שלי בנוי. לתת לכם את הסקירה הכי טובה על התחום הזה. אוקיי. עד כאן לגבי הבחור. דרך אגב, אני רוצה בסרטונים הבאים גם לדבר על בחור בשם מאיר פיסינגר, או פיסינגר. וחבר'ה, הבחור הזה, הצעיר, מאיר פיסינגר, דרך אגב, בעיניי הוא לא רואה את הדר השוח, ולא רואה את אסף מרציאנו, הבחור הזה אחד מהקריזמטים שראיתי. לא ראיתי עוד בחור צעיר כל כך שיודע לדבר מול מצלמה בצורה פשוט מצוינת. אני אתן לכם דוגמה.
כן, שימו לב, אנחנו עומד מול מצלמה, לא מתבלבל, לא מתבלבל, מביט לתוך המצלמה, שימו לב. בחור קריזמטי מאוד. מוצר ב-eBay, אתם תצרו ביחד עם הקורס פוליסות תשלום, פוליסת משלוח, פוליסת החזרה, כמו שאני מלמד שם בתוך... בעיניי העתיד שלו מובטח, כמובן גם עליו נעשה סקירה. ראיתי אותו בכמה וכמה סרטונים בטיקטוק, הוא לא שם זין אנשים שאומרים עליו דברים, וזה אחלה. כן, נדבר עליו גם וגם. האמת שאני לא כזה מבין בכל הדרופ שיפינג הזה, אף פעם לא ניסיתי, אז אני פחות חזק בתחום. מצטרך ללמוד את זה. אוקיי. אני עובר לתחום שלי, לתחום מניות, חברים, חוזרים קצת למניות. והיום יש לנו עלייה אחרי ירידה של כמעט שבוע וקצת יותר. היום אנחנו עולים באחוז וחצי, שימו לב לכמעט 10% רווח, גם אם יש לנו עוד פוזיציות סגורות באזור ה-3.5-4%. תכף נדבר. יש לנו פוזיציות סגורות, סביבות 2,300 שקל. בואו נראה מה קורה היום אצלנו בתיק, מי בין העולות, מי בין הירדות. ככה, אז יש לנו את פייסבוק, שימו לב, החזקה הגדולה ביותר, פייסבוק עולה היום ב-2.8, כמעט 3%. יש לנו את דימרי, ב-4.5, התראו, אלפא ביצי, אפל, ככה מנסה להתחיל לעלות למעלה עם 2%. עם שני אחוזים למעלה, סלע, ונגרד, בית שמש, פפסיקו ובין הירדות. בואו נראה מי בין הירדות, יש לנו מעט מאוד ירדות, רק קרור ותל אביב 125 יורדת, אבל זה של תמול. אז בסך הכל, הכל ירוק. הכל ירוק, אפשר לראות פה גם את סאנו, שכמעט מגרדת את ה-50%, נמצאת כרגע בשיא. כן? ומנגד, מנגד יש לנו את סלע נדלן שאתמול נגעה ב-52 נמוך, זאת אומרת הכי נמוך של ה-52 שבועות, כן, אפשר לראות את זה בגרף. אז זה אומר, שימו לב, בוא נעשה ככה, 52 נחלק ל-12, זה אומר שהיא בהכי נמוך שלה זה 4.3 שנים, כן? סלע נדלן, אחד ההשקעות הגורות שלי, יש גם כאלה, כן, כן, אז אפשר לראות את זה שארבע שנים אחורה, שימו לב אפילו, אפשר ללכת פה עד 2016, כנראה פה היא קצת הייתה יותר נמוך, סך הכל סלע, יהיה אחד ההשקעות הגורות, אבל אנחנו ננצל אותה, שימו לב, איך אני רוצה לנצל את ההשקעה הזאת בסלע, ומה שאני הולך לעשות כדי להשיג פה כסף, אז כנראה שאני הולך להוציא אותה מהתיק, ולקחת את המס. שימו לב, יש לנו בעסקאות הסגורות 2,000 ומשהו שקל, אז אנחנו יכולים כנגד לממש את סלע, למכור ולקבל 25% מההפסד. אז זה אומר, אם יש לי הפסד של 1,800 שקל, אני יכול לקבל חזרה אליי. בוא נעשה ככה, 1,846. נחלק ל-4. אוקיי, אז אני יכול לקבל אליי 460 שקל, כמעט 500 שקלים אליי, ואני יכול לקנות איתם משהו אחר. אז זה אומר שאני קונה, סליחה, שאני מוכר את סלע. שימו לב, כרגע ההחזקה שלי בסלע היא 3,200. אם אני מוכר את סלע ב-3,200, אני מקבל עוד 460, אז אני עושה פלוס 3,200. אז זה מה שאני מקבל. שימו לב, אז אני מוכר את סלע ב-3,200, ואני מקבל אליי לחשבון 3,660. זה אומר, אני מקבל את ההחזקה, פלוס החזר מס 25% מההפסד שקיים פה 1,800 שקל. אוקיי? מקווה שאתם איתי על זה. אוקיי, וככה אני מקבל כסף, כאילו, אני מקבל עוד 450 שקל ממשהו שאני מפסיד עליו. אוקיי? מקווה שאתם איתי על זה. אם יש לכם עוד שאלות, תגיבו למטה לגבי העניין של המס. זה נקרא קיזוז מס, אבל אפשר לעשות את זה רק אם יש לכם מצד אחד מניות מנצחות. זה אומר,
פוזיציות סגורות מרוויחות, ומנגד אפשר לממש פוזיציות מפסידות, אוקיי? אבל חייב למכור אותם. חברים, חייב לעשות אירוע מס, זה אומר למכור מניה מנצחת מצד אחד, ומניה מפסידה מצד שני, ולקזז את המס. לא תמיד ניתן לעשות את זה, לפעמים כן, לפעמים לא. כרגע אני כן יכול לעשות את זה, ולמה לא, אם אני יכול לקבל את המס הזה בחזרה, זה יכול להיות מגניב. מה אני קנה במקום סלע? עדיין לא יודע, עדיין לא יודע אם, אולי, אם אני אשאר בסלע, אני לא יודע. או שפשוט אני קצת יצא מתחום הנדלן, יש לי פה יותר מדי נדלן, יש לי את... בתחום הנדלן יש לי דימרי, יש לי את גולן פלסטיק שכנראה זה גם תחום נדלן, ויש לי את כליל שגם עוסקים בתחום נדלן, ויש לי את אינרום. אז אני חושב שאפשר להגיד שלום לסלע, פשוט להכיר בהפסד ולשים את זה בצד. פשוט אנחנו יכולים לקבל עם ההחזר מס הזה, בוא נראה כמה זה אחוז בערך יש לי, בוא נראה כמה התיק שלנו מבחינת הכסף ששמנו. אפשר לראות את זה פה, בערך עלות שלנו זה 80, אז אוקיי, אז אנחנו מקבלים עוד 0.5% אלינו, שזה יפה. אם נגיד, בוא נגיד העלות של התיק שלנו היא 80,000, אנחנו נחלק את זה ב-100, אז 1% זה 800, אז אנחנו מקבלים קצת יותר מ0.5%, 0.6 אלינו בחזרה, שזה לא רע. כמובן שאני לא יכול, אני לא ממש יכול להראות לכם את הרווח הזה פה, אבל רק אני יכול להתקן אותו, כן? אני לא, אתם לא תוכלו לראות את הרווח הזה, את ההחזר מס הזה, את הכיזוז מס הזה בתיק שלנו, אבל אני רק אעשה סרטון ברגע שאני עושה את זה, ברגע שאני עושה מחירה של סלע, אני אתקן אתכם, ואני אתקן אתכם גם בקנייה החוזרת של מה שאני קונה בכסף הזה. אוקיי, מקווה שאתם איתי על כל הדברים האלה. סך הכל עד כאן, אוקיי. בוא נעשה סיכום. בוא נעשה סיכום לגבי התיק שלנו. כרגע אנחנו עם 87,800. כרגע עם 9.10%. 8,000 שקל בשקלים חדשים, והיום אנחנו בעלייה של 1.5% בערך. חודש ספטמבר. עוד ספטמבר, כרגע עם ירידה של 1.6, אחרי העלייה היום, ובשקלים אנחנו בירידה קצת יותר, 1,500 שקלים ירידה. מה עוד? אוקיי, אתם יכולים לראות את הקפיצה של היום, יש לנו אותה פה. זהו, חברים, אם יש לכם שאלות, אתם רוצים לדעת על מניות, שלחו לי שמות, ככה נתחיל לחזור לבדוק מניות, להשוות, לעשות סקירה על מניות, ולחזור לעניינים. זהו חברים, עד כאן הסרטון הזה. יאללה, אם אתם אוהבים את התוכן, כמובן תירשמו, תעשו לייק, תפעילו את הפעמון, כמובן כל מה שאתם רואים בסרטון, למה ותחליף לייעוץ מקצועי או המלצה להשקעה. חברים, נתראה בסרטון הבא. ביי.